אבא של הבבא שלי, גם הוא הלך על גחלים. סבא שלי הלך על גחלים, וגם בבא שלי הלך על גחלים. צמד חמד. יום אחד, אבא בובה בא אליי, ואמר לי, רג'י בבא? אמרתי לו, מה? מה? היום? אתה הולך על גחלים? אמרתי לו, אבי בבי, השתגעת? אני הולך על גחלים. אני אבי מפרימור, ואני אראה לכם את סוד ההצלחה של עמית הסחוט של פרימור. בואו, נתחיל במחלקת התפעול. במחלקת התפעול עובדים קשה מאוד. וזוהי ילדים מחלקת האריזה. כל הכבוד לעובדים החרוצים. כאן מחלקת שיווק, ועכשיו נעבור למחלקת רגע, אז מה פה הסוד של עמית? אף אחד פה לא עובד. הסוד הוא שאנחנו לא עושים כלום. איזה יום יפה, הבשר והניחוח מטריפים לי את המוח. רק איכות אני קונה. היום נספר לכם על Escape My Voice. יש לך קול מגניב? גם מגניב, גם סמכותי. רק עם שירות My Voice של Escape את יכולה להקליט את עצמך. למשל... אניטה, זאת אני. עוד. אלי מתוק, אם תשתה כל כך הרבה ויטמינצ'יק, תקום בבוקר גדול, בריא וחזק כמו אריה. ויטמינצ'יק, משקה גדול, מלא ויטמינים וללא צבעי מאכל. תשתה את... Yo, what's up? Hello, is this Harlem? This show ain't Beverly Hills, man. What you need? This is Dudi from Yavne. From where? Yavne. I wrote this rap song. Tell me what About you what? think. אני דודי התותח שעושה פה בלאגן, אני הכלי, אני שולט. עכשיו, כשכל כך קל וזול להתקשר לחול, כל אחד מוצא לו סיבה. 012 כי בא לי לדבר. אני דודי! אני טיפוס שביר שחושש כל החיים משינויים. תרגיע, אל תילחץ, זה אותו הטעם. רק השקית אינה כמו פעם. עכשיו היא אופנתית, נאה ואיכותית. Give me this, why like this? Give me food or share more. לא נותן from the creme בלקי בודם. יש מלון, give some fun. Why, you're so concerned? I don't care, I don't share, it makes me happy. תזיזו את הגוף, אוגי שיגה אוגי, מביא לכם את הגרוף. יש שכן עכשיו, זה משוגע על כל האוגי. אני אוגי הגדול, יש מצב לשיגועים. השיגה אוגי פה, השיגה אוגי שם. יש המון אנשים שכבר שנים מחכים. מאמה עוף. הדרישה לא גדולה, שיהיה פה פשוט עוף טרי ונקי. טירוף. לזכות בכל יום 777 לא, זה לא חלום. 70,000 שקל. משרד עורכי דין, שלום. כבוד השופט, זה נראה לי לגיטימי, המילקי שלי. הלו, אל תגזימי, יש לי הוכחות ואת מי שתשאלי. לולי, פץ, מה קרה? אני רעב, ולולי הבטיחה להכין לי אוכל. בין 1:45 מנחים בצהריים. אתה אולי רעב, אבל לולי נחה. לולי נחה. הסימנים שעל הברז זאת אבנית, שאני השפשף.
זושה מחביאה אס. זושה? תראי שרוול שלך. תמיד איתך. הלו, אני קוראים לי צ'אק, הוצאתי שוקולד ממצ'ק, הכנסתי טונה קרם חלב ועוד חלב ועוד חלב. צ'אק צ'אק